שאלה 7. שלושה חברים עומדים בשורה. ידוע שאסי הוא השמאלי ביותר. בעצם זה הנתון היחידי שהוא ידוע, וזה העוגן שלנו למהלך כל השאלה. ולכן כשאני אסרטט את הסרטוט הסכמטי, שזה שלושה אנשים שעומדים בשורה, מי שבטוח אנחנו יודעים עליו זה אסי שהוא נמצא פה. כל השאר אנחנו לא יודעים, בואו נראה. מימינו של אסי נמצאים יוסי וערן. איפה יוסי ואיפה ערן? אף אחד לא יודע. ידוע שערן משקר למי שמשמאלו ורק לו. אז אם ערן נמצא פה הוא משקר לאסי. אם ערן נמצא פה הוא משקר ליוסי. זה תלוי איפה ערן נמצא. שאלה היא מה ערן יכול להגיד ליוסי שיאפשר בוודאות לדעת מה הסדר בו עומדים שלושתם. בתשובות פה המחשבה שלי היא לחפש דווקא את התשובה שאני יודע, אני יודע להשוות אותה למשהו שידוע לי. כלומר, הדבר היחיד שידוע לי זה מי נמצא קיצוני משמאל. מי נמצא קיצוני משמאל? אסי. זה הדבר היחיד. כל השאר, נגיד אתה נמצא מימיני, אני לא יודע אם הוא אומר לו אמת או שקר, ולכן אני לא יודע גם להגיד האם בעצם זה מספר לי את הסידור האמיתי או לא את הסידור האמיתי. כלומר, נגיד ערן אומר, ניתן דוגמה, נגיד ערן אומר עכשיו ליוסי אתה נמצא מימיני. יכול להיות שערן נמצא פה ויוסי נמצא פה, ואז ערן אומר ליוסי אתה נמצא מימיני והוא דובר אמת כי הוא לא משמאלו. אפשרות אחת. מצד שני, יכול להיות שערן פה ויוסי פה, והוא משקר לו ואומר לו אתה נמצא מימיני כי ערן משקר למי שמשמאלו, ולכן אי אפשר ללמוד מהאפשרות הזאת. הדבר היחיד שאני יכול ללמוד ממנו זה אם אני יודע משהו בוודאות. הדבר היחיד שאני יודע, כמו שאמרנו, זה אתה קיצוני שמאלי. הקיצוני שמאלי זה אסי. ולכן, אם אמר ערן ליוסי שהוא קיצוני שמאלי, זה אומר שהוא שיקר לו. זה אומר שחייב להיות סידור כזה. שערן אומר ליוסי שקר, מה השקר שהוא אומר לו? אתה קיצוני שמאלי, למרות שזה לא נכון, אבל מי קיצוני שמאלי? אסי. אי אפשר להחליף ולהגיד שפה יהיה ערן ופה יהיה יוסי. כי ערן לא משקר ליוסי ויאמר לו אתה קיצוני שמאלי, כי הוא משקר רק למי שמשמאלו ולא מי שמימינו. ולכן תשובה 3, זו התשובה היחידה שתספר לי את התשובה הנכונה, שתספר לי את הסדר האמיתי והנכון, כי זו תשובה שבעצם תחייב אותי לדעת האם יוסי, האם ערן משקר או לא. ואם הוא אמר לו אתה קיצוני שמאלי, כמובן הוא משקר והסדר יהיה כמו שציירנו, אסי, פה יהיה ערן, פה יהיה יוסי, הוא אומר לו אתה קיצוני שמאלי, אבל בעצם הוא לא קיצוני שמאלי ומשקר לו, כי הוא משמאלו והוא משקר למי שמשמאלו. וזאת תהיה התשובה, בהצלחה.